אוקיי, מישהי רשמה לי אתגר. אוקיי, היא עשתה לי את הממוג'ים האלה. מדוזה, חתול, עוגיה, לב, דונטס ולבובו. אוקיי, בואי נעשה. אוקיי, במדוזה יש לי פה את זה, אני כבר רואה את זה. מדוזת אורביז, הכי נעימה בעולם. אז נוציא את זה בשביל אחד. טוב, היא ביקשה ממני לבובו, אז אני אעשה לה שני לבובים כי יש לי הרבה יחסית. אז יש לי את הלבובו ספוג הזה. ויש לי את הלבובו הזה. כזה נעים. נראה גם הכי חמוד בעולם. אוקיי, עוגיה. אוריו יש לי. דונטס יש לי את דונטס המידו. אני לא אוציא אותו כי הוא הכי מיוחד. אגב, היא עשתה עוד משהו שזה קרוקס. אוקיי, בשביל חתול יש לי את זה. תסתכלו איזה חמוד. אוקיי, בשביל לב יש לי את זה. תראו איזה נעים. שזה לא קרח. אוקיי, ובשביל קרוקס יש לי את זה. ניקח את זה. כזה הוא נעים. וגם הסגית שלו סגורה. כמעט הוציאה לי פה את כל המגירה, כי נשארו לי רק שני דברים. את אחת קרן מידו. למה אתם לא כותבים אבל אחת קרן ולא סטיץ'? יש לי. אל תדאגו. טוב, עכשיו נצטרך להחזיר את זה הכל, אז יאללה בואו איתי. בסדר את זה מהר. קרח פה. חתול, טבע סקווישי חתול, טבע סקווישי עורר. מדוזת אורביז פה. והספוגים פה, אני אשים אותם כאן. זאת מדוזה מושלם. עכשיו אני רוצה לצלם עוד משהו למגירה שלי. יש לי פה עוד הרבה דברים. אז רגע. קיצור, הוספתי אותה בסקווישי דובי. ומפרח בו על הבוב. אוקיי, המגירה מפוצצת, נדיר. וזהו, תכתבו לי עוד אתגרים.